בגרשון. שלום דוקטור קובי ברדה. ערב טוב. אוניברסיטת חיפה, מומחה לפוליטיקה אמריקאית, לגיאו-אסטרטגיה, וגם מחבר הספר איך להבין את דונלד טראמפ. אני רוצה דווקא להתחיל בשאלה על דונלד טראמפ, שלא קשורה באופן ישיר לחיסול, אבל קשורה אולי באופן עקיף. הוא אומר השבוע שהוא רוצה לחתור בחזרה להסכם גרעין עם איראן. וזה אותו דונלד טראמפ שהוציא את ארצות הברית מההסכם עם איראן. האם הוא... אני חושב ש... כן? כן. לא, לא, בבקשה, תשים את השאלה. לא, השאלה היא, האם הוא מתכוון לכך ברצינות, האם יש לו, איך נאמר, אסטרטגיה חדשה, או שזאת ההוכחה למה שאומרים עליו, שהוא בעצם מאוד הפכפך? אני חושב שיש הזדמנות לכולם, אנחנו צריך לראות איפה זה עומד. יש נשיא חדש לאיראן, ומאוד יכול להיות, שוב, זה לא תחום המומחיות שלי, הזירה האיראנית, אבל האפשרות שיכול להיות שיפתח איזשהו צוהר למשהו חדש, מאוד מאוד מעניין. אני חושב שהוא מטיל לתוך הזירה הזאת איזשהו וקטור חדש שכל השחקנים באזור חייבים לקחת אותו בחשבון, וזאת אמירה מאוד מאוד מעניינת, בוא נגיד את זה ככה. כמובן היא עדיין מאוד סתומה לצורך העניין, וזה רק איזשהו שיגור של איתות כללי, אבל אני חושב שיכול מאוד להיות שאנחנו נמצאים בתוך איזשהו תקופה חדשה לחלוטין גיאו-אסטרטגית, גם בגלל הסיפור הזה של החיסול של נסראללה, גם ההבנה של האיראנים לאור מה שקרה בנמל חודדה שיכול להיות, ויכול מאוד להיות שהוא מנסה לסייע עם לתת איזשהו סולם לרפורמיסטים באיראן, לנסות וללכת לאיזשהו מהלך שהוא מהלך גדול יותר. שוב, זה עוד מאוד מאוד מוקדם, אבל זו הפרשנות שלי למהלך שהוא מנסה לכדרר פה. נצטרך לראות, ימים יגידו, אם הוא בכלל יבחר, האם אכן זה הכיוון של המהלך שלו. איך תסכם את הנאום של נתניהו? בואו, כבר שכחנו שהיה נאום מרוב החיסול הזה של נסראללה. האם הוא היה אפקטיבי? על מי הוא השפיע? האם בדיעבד הוא היה חיוני בעיצומה של המלחמה? קודם כל, נתניהו בן של היסטוריון. הוא מכיר את הערך של הנרטיב ההיסטורי, והוא כמובן ידע מה הולך לקרות. זאת אומרת, אנחנו התנהלנו פה בשאלות האם הוא צריך לנסוע או לא צריך לנסוע, למה הוא צריך לעשות את זה, עוזבים באמצע, לא עוזבים באמצע. אני חושב שהתמונות שהלשכה שלו שחררה, שהוא מאשר את ההוראה, שיש שם ספון בחדרו עם המזכיר הצבאי ומזכיר הממשלה ומאשר את זה, שמגיע מיד אחרי הנאום שלו, ומה שמקורב אב הוציאו כאיזשהו סוג של הומור, אבל בעצם זה מאוד אמיתי, שהדבר האחרון בחיים של נסראללה לשורה הזה את נתניהו נואם, היה איזשהו ערך מאוד חשוב לפסיפס ההיסטורי שלו, זאת אומרת, האופן שבו ההיסטוריונים העתידיים הסתכלו על החלק שלו במערכה, כי מאוד יכול להיות שאנחנו נותנים באיזשהו נקודת תפנית לגבי האופן שבו בצורה עתידית הסתכלו היסטוריונים על המערכה הזאת. אחרי השבעה לאוקטובר, אנחנו מתקרבים לשבעה לאוקטובר של שנה אחרי, וללא ספק יש כאן סוג של הסתכלות עתידית לעבר ההיסטוריה, ובמובן הזה, היום, אחרי שאנחנו יודעים שאושרה הפעולה וכן הלאה, יש פה איזשהו מהלך שהוא בנה אותו כדי שישוקף לעתיד, באופן שבו הוא יתאפס במערכה הזאת שהחלה בשבעה לאוקטובר. איך נראה עכשיו המרוץ לנשיאות בשלב הזה? זאת שאלה קשה, כי הפתעת אוקטובר היא מונח שנקבע בשנת 1979, כאשר ממשל רייגן לא הצליח לשחרר את החטופים. ואנחנו נמצאים עכשיו מבחינתו של הממשל האמריקאי במה שעשוי להיות, כן? הפתעת אוקטובר של 2024, ולמה אני אומר את זה? אם אנחנו נגרר למלחמה אזורית כתוצאה מכך שישראל תיאלץ להגיב למהלך התקפי איראני משמעותי יותר, כמו למשל מוביליזציה של חיילים חוטים כפי שהם אמרו שיעשו, או איזשהו מהלך שהוא הצהרת מלחמה, אחד הדברים הראשונים שאני מניח שהצבא הישראלי יעשה, גם כי זה מאוד מפתה וגם כי זה מאוד קל מבחינה מבצעית, זה חיסול כל תשתית הזיקוק שנמצאת על אי אחד איראני, בעבודה לא מסובכת יותר מדי, ניתן לשתק את המזקקות האלה שמייצרות מדי יום כ-2 מיליון חביות נפט. המשמעות של זה עלייה מיידית
במחירי האנרגיה בעולם, ואז ה-Average Joe, שהוא יצטרך להיכנס לתחנת דלק, במקום לשלם 3.2 דולר, ה-AAA הממוצע האחרון, יצטרך לשלם 8 דולר או 9 דולר, אז מאוד יכול להיות שזאת תהיה הפתעת אוקטובר שתביא לכך שהיא תאבד את הבחירות, כמלה האריס. מהצד השני, אבל אם אנחנו מסתכלים, יש פה גם כן הזדמנות מדירה, לפחות על הנייר, בתרחיש שבמסגרתו העסקה עצמה או האירוע עצמו הולך להשתכלל לתוך מהלך של חילופי שבועים, כי יבינו בחמאס, מי שנשאר שם בהנהגה, אני לא יודע מי נשאר שם, שאין כבר יותר את החיזבאללה ואין כבר יותר את איראן וצריך לחתור לאיזשהו מהלך, ומחזירים פתאום 6 שבועים אמריקאים הביתה. זה יכולה להיות תמונת ניצחון מאוד משמעותית, גם במורשת של ביידן, וגם עבור קמלה האריס. ולכן אני אומר שההפתעת אוקטובר הנוכחית, יכול להיות שתגיע מאזורנו, מהמזרח התיכון, וזה משהו שאי אפשר לבטל אותו בעת הזאת, מבחינת יכולת שיקרה דבר כזה. אולי רק נזכיר את התגובה של ביידן על החיסול. הוא אומר, הריגת מנהיג חיזבאללה עושה צדק עם קורבונותיו, ואני תומך בזכות ישראל להגן על עצמה מול חיזבאללה. בוודאי, גם צריך לזכור שחלק גדול מאוד מהאנשים שאיבדו את גרונם, היה פרס כספי עליהם. עד היום עדיין יש בטיפליין 7 מיליון דולר, כל מיני פעילי חמאס שהם רלוונטיים. היום כתבתי שרשור על כל האירועים שחיזבאללה עשר, מדובר על מאות הרוגים אמריקאים לאורך השנים משנות ה-80, כולל חטיפה של סוכני ה-CIA, כולל הפגיעה בבנייני חודדה בערב הסעודית, דמם של מאות אמריקאים ועוד אלפי פצועים על ידיים של חיזבאללה, ובהרבה מאוד מובנים ישראל עושה שירות גדול מאוד לארצות הברית, כי היא סוגרת חשבון פתוח של עשרות שנים שיש לאמריקאים עם הארגון הזה, ולכן קשה מאוד שלא לצאת בצורה ישירה, נגיד את זה ככה, של הממשל האמריקאי. מצד שני, החשש המובן שלהם מהתלכדות הזירות ויציאה לאיזשהו סוג של מלחמה עולמית, גם היא מובנת לי, וגם הרצון להרחיק את עצמם במובן הזה שגם באמת הם לא ידעו, אז למה שהם יקחו אחריות על מה שלא יודעים עליהם, כן? ולכן אני אומר, שאתה מסתכל על התמונה הזאת ב-360 מעלות, אתה מסוגל להבין את האופן העדין מאוד שמנסה ביידן לנווט את עצמו בתוך הסיפור הזה, מצד אחד להגיד שיש לישראל את הזכות המלאה להגיב, מצד השני להגיד שלא היינו חלק מהמהלך הזה, תוך כדי זה שהוא ממשיך להטיל כלים לתוך המערכה, ואולי, אולי, אולי, בשכוח היומיים שלושה האלה של מסך האשן הזה, האמריקאים יבינו שזה יהיה נכון להפעיל את מדיניות המקסימום לחץ על האיראנים, כדי לפרוץ דיפלומטית להסכם שעליו דיברתי בהתחלת השיחה ששאלת אותי לגבי מה שאמר טראמפ השבוע. אתה יודע, יש כל מיני הערכות שנשמעות שנתניהו מתכוון למשוך את המלחמה לפחות עד ינואר, עד שנדע מי הנשיא שייכנס לבית הלבן. לא צריך עד ינואר, לפחות עד 5 בנובמבר, כן, זאת אומרת שנדע כן. מי נבחר. זה, גם, כן, זה כן. מה שטראמפ רוצה? אני לא יודע, אני גם לא בטוח שאפשר, באווירה סטרילית אפשר לנסות לכאורה להגיד כך או אחרת, אני חושב שיש דינמיקה אחרת, למשל יש עניין של יכולת מבצעית להשיג דברים, יש עניין של כיצד אתה מגיב בחזרה להתנהלות של האויב, ולכן תיאורטית יכול להיות שהוא כן יחכה, או בוודאי שהוא יעדיף מבחינתו את ממשל טראמפ, אבל אם וכאשר ייווצרו סיטואציות שהן קשורות בתוך עצמן, למשל לעסקת חילופי שבועים, אני מתקשה להאמין שהוא לא יעדיף לבצע או לממש עסקה שכזאת בזמן אמת, כדי להמשיך שוב, אני מדבר על העניין של המורשת שלו, צריך לזכור, האיש מסתכל על מורשתו כל הזמן, mm-hmm. והסיפור של החטופים הוא סיפור שהוא קטן מאוד משמעותי על הקדנציה הזאת שלו. ואם אני מאמין, באופן אישי, כן, שאם תגיע הזדמנות למהלך, הוא יממש אותה. הוא ירצה לממש אותה, וזה לא מה שיגרום לו לחכות עד אחרי שיתחלף כן. ממשל, שאף אחד לא יודע מי יהיה הממשל לצורך העניין. הלוואי, הלוואי. אמן. אבל מגיע לנו קצת חדשות טובות, לא? בכל זאת, עברנו שנה מהגיהנום, אולי אנחנו בפתחה של שנה קצת יותר טובה ונורמלית. לגמרי. דוקטור קובי ברדה, תודה רבה, שנה טובה. תודה רבה, שנה טובה. הפסקה קצרה.